ביסלי, אופיר קנר, רן דנז, אמיר אלייב, אבי חזות, על הסאונד דודו שביט, על התאורה טל פריג. הבחור כאן שמלביש אותי למוריד מן הגיטרות זה שחר בן מאיר מהקו. איפה שישנם, חבר'ה, תודה רבה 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 לכם שבאתם. תודה. זה לא רבה ורבה. תודה לך, עידן, תודה שאתה מצמח אותנו. תודה. אז אני אספר לכם קצת, טל, אני תמיד מושיב אותי שורה ראשונה, כי זורק לי הערות כאלה. אתה מלך. ואז גם עם ההופעה חצי קלאץ' אני יודע שמחזקים אותי פה מקרוב, אני יכול להגיד. כבר לא משק הדת שלך. פעם היה משק דת של ההופעה גם, נכון. פעם. אתה רואה, פספסנו את הברכה, מה נעשה? תאמין לי, הייתי שוחק מהם איזה פרי הגפן עכשיו, מהבר. אחרי זה שנראה. חבר'ה, השיר הבא זה שיר שנכתב באיזשהו פרץ אופטימיות. לא, את לא מרגישה שהוא נכתב בפרץ אופטימיות? חני, לא כתוב מה תודה. בגדול, אז באמת זה נכתב בפרץ אופטימיות, אל תקשיבו למה שאומר. כשכתבתי את השיר הזה, אמרתי לעצמי שמעכשיו בעזרת השם הלכו ונסתיימו להם כל הדברים הרעים. ומפה מתחיל הטוב. אז אני רוצה לאחל לכם בכולכם שתהיו בריאים ושמחים, שיהיה לכם נחת רוח לבוא ולשמוע מוזיקה. ושיהיה לכם רק טוב. השיר הבא אומר בפשטות, נגמר. Bye.
אפשר לראות כמעט שנתיים והיום עוד עסוקים להשלם ועוד רגע כבר נשמע את הקביים אז אצלג מחום כוחי מהבמה ואם אתם שומעים תוכלו למצוא כאב בין המילים אני מבטיח לא לכתוב על זה יותר אולי בפעם הבאה שישנה נשמע שמעון שגם אתה תודה